אנחנו רואים מאחריי את מישור תענך. כל יישובי תענך פרוסים לפנינו. ניתן לראות את רכסי הערים ואת כל הבתים שעליהם של ג'נין וסביבתה, והקרבה הזו בעצם אפשרה בשיתוף פעולה יוצא מן הכלל עם מוסא כדור המושל ג'נין לייצר כאן מציאות אחרת לחלוטין. נכון שהיום האווירה המלחמתית קצת מטשטשת את היכולות, אבל אנחנו אנשים אופטימיים ומסתכלים קדימה. ההזדמנות הזו שרצינו לייצר כאן באמצעות מפגשים של בני נוער, באמצעות פעילויות תיירותיות של תיירים שחצו את מעבר הגבול מאיתנו לג'נין וחזרה, כל שיתוף הפעולה הזה ביחד עם אזור התעשייה הולידו רעיון של יזם, פרופסור דרגמשי מטורקיה, שבא לכאן, שמע על השיתוף פעולה הזה, הבין את הפוטנציאל האדיר שיש לשיתוף הפעולה הזה, והחליט להקים כאן בית חולים. תחילת התהליך של התכנון של בית החולים נמשך כ3-4 חודשים, ואז מושל ג'נין הלך לעולמו, והמחליף שלו לא כל כך התחבר לתהליך הזה שיצרנו. היזם מטורקיה עזב, ובעצם כל הרעיון הזה של להקים כאן בית חולים הוא רלוונטי גם היום, כי בית החולים הזה יש לו פוטנציאל יוצא מן הכלל לקרב בין האוכלוסיות. הרעיון היה בעצם לחבר את איכות הרפואה בישראל עם חולשת הרפואה בצד הפלסטיני, במקום הזה להביא לכאן חולים, לטפל בהם ברמה הגבוהה ביותר, וזה אמור לייצר רמה של אמון הכי עמוקה שיכולה להיות בין בני האדם. חשבנו שזה נכון אז, למרות האווירה המלחמתית הקיימת היום, אנחנו מעריכים שקרוב היום שנחזור חזרה למציאות הזו, שבה אפשר לחשוב שוב על הקמת בית החולים, לכן הוא מאוד רלוונטי, הוא יכול ליצור תקווה בקרב כל האוכלוסייה, גם בצד הישראלי ובעיקר בצד הפלסטיני, ולתת איזשהו אופק אחר לחלוטין מהאווירה שקיימת היום.